משני לצמצם. נראה לי תתנסה לשים אותו טבעת בכל מקרה, איתי. סתובב על ציר, על כתף שמאל. לא, הפוך. הפוך, הפוך, הפוך. 180 מעלות. עבודה לאט. איתי, תנסה לשים את זה. שפת מצוק, עבודה. עצור עבודה. עצור עבודה. זה רק הטבעת, תרים את הטבעת. לא, תרים את הטבעת. יופי. על המשך הרמה. עבודה לאט. עבודה לאט. עבודה. עצור במשני. המשך הרמה בראשי. סנפירים. תורידו לו סנפירים.